מה, לא סיפרו לך עדיין על הסדרה? אוטונומיות זאת סדרה שהיא בעצם דיסטופיה, היא מספרת על מציאות אלטרנטיבית. שתי מדינות, ירושלים, תל אביב. מדינת ישראל, כן, מחולקת למדינה דתית ומדינה חילונית. יום בהיר אחד אני מגלה שהילדה שחשבתי שמתה בלידה, היא חיה, והיא חיה אצל הורים חילונים. הילדה שלך לא מתה, חיה. מהרגע זה בעצם מתחילה איזה סוג של מלחמה על הילדה הזאת. בסופו של דבר אנחנו רוצים לספר על, על בני אדם. מה שמעניין אותנו באמת זה הרגעים הקטנים, הגעגועים שנוצרים כשצומחות חומות. זה עולם שהוא מרתק בעיניי ומסקרן. והיוצרים של הדבר הזה נהדרים ונפלאים. שיחקתי את הבת של שולי רן שזה... יש את שולי שהוא האדמור, שהוא המלך של הזה, ויש אותי שאני העוזר האישי שלו. אני משחקת את בלומי שהיא אישה חזקה, אימא לשני ילדים, מאוד אשת איש כזו. זו זכות כל כך גדולה לביים סדרה כזאת שיש בה קאדר מדהים של שחקנים. היה מדהים, גם הפרטנר העיקרי שלי היה יעקב דניאל וכמובן אני שמעה הזאת. אין, שחקנים מדהימים מדהימים, אחד אחד. אם אנחנו קרובים למצב שבו תהיה חלוקה, יש אנשים שאני מספר להם על הסדרה ואומרים, מה זאת אומרת, זה ממש מה שקורה עכשיו. לא חידשת כלום. הלו, תרגיעו, תרגיעו, זאת עידני, אנחנו עוד לא שם, חלס. אנשים רוצים לספר את הסיפור הזה, אבל זה לא, הכל בסדר. אפשר להסתכל על זה כדימוי, את יודעת, כי זה קיים באמת בהרבה, בקטנה, בכל מיני מקומות בארץ. מאוד מקווה שנלמד לחיות בשלום ובאהבה ועם הרבה כבוד והערכה אחד לשני ולא שנסתגר כל אחד באוטונומיה משלו. יש סיכוי? וואלה, היום אני כבר מאמינה שלהכל יש סיכוי.